זוכרים שדיברנו על העץ של נעמי שקיבלה ייעוץ לא מתאים על התפוז הסיני שאמרו לה במשתלה לשתול אותו יחד עם השק או להכניס אותו יחד עם העציץ? איזה טעות. ולכן כשיש לנו, רגע נוריד פה, קיבלתי הודעה, לכן כשאנחנו מקבלים עץ במתנה או שאנחנו קונים, דבר ראשון שאנחנו עושים, אתם רואים פה את הלימון הזה, עוד לא הכנסתי אותו אפילו להציץ, אבל דבר ראשון שאני עושה זה חותך לו את היריעה, מכין אותו טוב טוב, רואים? חותך את היריעה, השלב הבא יהיה להוציא אותו מהיריעה, כי בסוף אנחנו רוצים שהוא יקה שורש, אפילו אם זה בתוך הדנית, אנחנו רוצים שהוא יסתדר ויקה שורש, והיריעה הזאתי רק עושה לו עוול, לא באמת מאפשרת לו להתפתח. מורידים את היריעה, שותלים אותו כמו שצריך, והכי חשוב, כשמוציאים את הגוש עצמו מתוך היריעה, חשוב שהוא לא יתפרק. אם הוא יתפרק, סיכוי גדול מאוד שהצמח ימות. ולכן עושים את זה בעדינות, פותחים, חותכים מסביב לכל העץ את היריעה, מסביב לכל בית השורשים את היריעה, מוציאים את זה בעדינות ואז מכניסים את זה. אני כבר עושה את זה כשזה בתוך העציץ, וככה בעצם אני שומר על כל המבנה שלו בצורה הזאת. אז עץ לימון שהולך להישתל עכשיו, נחתוך לו את היריעה, נשתול אותו בפנים, ואין לי ספק שהוא נשתל בתנאים האידיאליים של בין שעתיים לארבע שעות של שמש, מפנה דרומי, מפנה מערבי, אמנם קומה גבוהה, אבל הוא במקום שהוא מוגן מרוחות, מחזיק אצבעות ונקווה לטוב. עץ לימון, יאללה, תהיה חזק. ביי ביי.